שיר לעדיר. ינואר, 16 בינואר 2019, בסיס נבטים, קמה מחדש טייסת 116 עם ה-F-35. אתה, אפי נצר, כתבת שירים לחיל האוויר. לפני עשרות שנים, פתאום חזרו אליך ויצרו מסורת. ספר על שיר לעדיר. קודם כל, זה כבוד גדול שפנו אליי. השיר האחרון שכתבתי לחיל האוויר היה כמה כתבתי כמה. כתבתי המנון לקורנסים, הפנטומים הראשונים שחזרו, שהגיעו מארצות הברית, 1969. אחרי זה כתבתי שירים ללהקת חיל האוויר. ואחד מהם זה שיר הראשונים שהוא תפץ וממש... נפלא. ממש עד היום שרים אותו. הפעם הכבוד גדול שאני אולי לכתוב, למטוסים הכי מתקדמים, לטייסת הכי, הכי חשובה שמבצעת עכשיו, שאני יודע, הרבה מאוד דברים, וכבוד גדול. פנו אליי, ואני פניתי אז, פנו אליי לכתוב את האמנון, אני כותב לחנים, אני לא כותב מילים, פניתי לחבר טוב שלי, שיחד כתבנו פרחים בקנה, דודו ברק, יחד כתבנו פרחים בקנה ועוד הרבה שירים, והוא הסכים מיד, באנו לטייסת, דיברנו עם האנשים של ה... של הטייסת, אנשים מדהימים, חבר'ה צעירים, צעירים, כולם מלאים התלהבות אחרי שנים שהיו בארצות הברית ולמדו את המטוס והראו לי את המטוס, וגם דודו כל כך התרשם, אמר, תנו לי זמן, אני הולך הביתה וכותב את השיר. קיבלתי את המילים, נשמע, קראתי את המילים והייתי ממש מאושר לקרוא את המילים האלה, מילים מדהימות, הלחנתי אותם בערב עין, ויבחר ככה. ישבתי, כתבתי את השיר, ושאלו אותי מי אני רוצה שישיר אותו, ואז היה זמר, הוא זמר בצבא, איש צעיר מקסים שקוראים לו ים רפאלי. אמרתי, אני יכול לקבל את ים רפאלי? ושניים היה ים רפאלי ומרגי, שני כוכבים של הצבא. מי אתה מעדיף? אמרתי, ים רפאלי, קיבלתי אותו והקלטנו אותו, ואמרתי, אבל אני רוצה בתנאי אחד. קודם כל, תגיד לי אם הטייסים אוהבים את השיר הזה, הטייסים של הטייסת. אם הם אוהבים את השיר, אני סומך שיר אותו. אם לא כל כך תופס אותם, נעזוב, נעשה משהו אחר. אחרי שבוע אני מקבל הודעה, כולם אוהבים את השיר, לא מפסיקים לשיר אותו, משאירים את השיר, ואז הגיע התאריך, שאתם נקפת אותו מקודם, ובטקס, תשמע, כל חיל האוויר, כל הצמרת של חיל האוויר, ועובר, ועד הטייסים הצעירים המנהלים האלו, ושרים את השיר הזה, ואני כולי נרגש, והרגשה מדהימה. בהצלחה לאדיר בכל משימותיו, ותודה רבה על סיפור אדיר, אפי נצר, שיר לאדיר.